שנת הלימודים בפתח ורוב ילדי ישראל כבר משובצים למגוון המוסדות האפשריים, החל מבתי ספר ממלכתיים, דרך בתי ספר דמוקרטיים, אנתרופוסופיים, בתי ספר עם דגש על מוזיקה, טבע ואמנות, ועד לבתי ספר דתיים או חרדיים. בית ספר ייחודי לכל קבוצה או זרם חינוכי. הכתבה המרכזית השבוע עוסקת במוטיבציה הולכת וגדלה של יהודים וערבים ליצור מסגרות חינוך משותפות ודו-לשוניות. רוב הערים המרכזיות בישראל הן ערים מעורבות. יהודים ופלסטינים חיים בהם יחד. למרות הקרבה הגיאוגרפית, כמעט ואין קשרים עמוקים בין הקהילות. כשבוחנים איך המדינה מקדמת דו-קיום, מסתבר שאין כמעט שום יוזמה שבאה מצידה, שיוצקת משמעות לחיים המשותפים. נהפוך הוא, מנגנוני ההפרדה שהיא יצרה, שהמרכזית היא מערכת חינוך נפרדת, יוצרים ריחוק ובידול. בניגוד למערכת, הורים רבים, ישראלים ופלסטינים, מעוניינים כי ילדיהם ילמדו במסגרות משותפות. מי שמסייעת להם להגשים זאת, היא עמותת יד ביד, שמעניקה את המשאבים להקמת גני ילדים ובתי ספר רב לשוניים. אני בהחלט מאמינה שבכל מקום בארץ, בכל מקום מערכת החינוך, בטח שבאזורים משותפים כמו ערים מעורבות כמו יפו, במקומות עם ערים שכנות, בכלל צריכה להיות אופציה של אנשים שלא רוצים את ההפרדה, של אנשים שבוחרים לחנך את הילדים שלהם ביחד, ללמוד את שתי השפות הרשמיות של המדינה הזאת, להכיר את התרבות האחרת, את הדת, ולעשות פעולה משותפת, ליצור אזרחות משותפת במקום הזה. עד כה הקימה עמותת יד ביד שלושה בתי ספר. סביב כל אחד מהם נוצרה קהילה עם חיי חברה, טיולים וארוחות משותפות. וכמובן שגם חגי שלושת הדתות נחגגים שם יחדיו. כיתה שלי לפעמים יש ריבים וזה, אבל הם לא ריבים על גזעים או דתות. כאילו אנחנו מקבלים אחד את השני לא לפי הדת. הבית ספר שלנו מדהים. יש ביהודים, ערבים, הכל. משחקים ביחד, לומדים באותו כיתה, לומדים ביחד, לומדים, כל אחד לומד, הערבי לומד על החיים של היהודי, והיהודי לומד על החיים של הערבי. אני רוצה להתקיים פה בקהילה הזאת ולהתקבל כמו שאני. אני רוצה לדבר על העוולות שעברו העם הפלסטיני. אני רוצה להיות אמפתית לדברים שהעם היהודי עבר, ואני לא רוצה שאחד יבטל את השני. בישראל 9 ערים מעורבות. ביניהן תל אביב, יפו, חיפה, ירושלים ובאר שבע. נשאלת השאלה איך זה שמכלל 4,500 בתי הספר הקיימים ברחבי הארץ, רק 5 הם בתי ספר דו-לשוניים. זה לא קל להיות בבית ספר כזה. זה נורא, הרבה יותר קל להיות בבית ספר שהוא quote on quote רגיל, בית ספר שהוא רק פלסטיני, בית ספר שהוא רק יהודי. ההבנה של מה בית ספר כזה יכול לעשות היא גם די חדשה בחברה הפלסטינית, בחברה הישראלית בכללותה. ולכן אין מספיק בתי ספר כאלה. אבל אם מסתכלים על בתי ספר בכפר קרע וביפו, ואפילו אצלנו בגן, ובכל המקומות שבהם צצים כל מיני התארגנויות לבתי ספר, הרשימות עולות על גדותם, ובאמת יש אין סוף אנשים שברגע שהם מבינים על מה מדובר, אז יש צורך מאוד גדול. בתי ספר האלה הוקמו ביוזמות מקומיות של קהילות של הורים והתחברות לעמותת יד ביד שקיימת כבר 14 שנה ומקימה. אז בעצם אין יוזמה מלמעלה להקים את זה, זה בקשות דרך העמותה ודרך ההורים. ובנוסף זה תקצוב, המודל הדו-לשוני הוא מודל יקר, אנחנו מחזיקים שתי מורות בכל כיתה יהודיה וערבה, שתי גננות ושתי סייעות בכל גן. זה חינוך שהוא צריך להיות זמין ופתוח לכולם. מצד שני הוא חינוך שבהחלט יש לו עלות כאן, והמדינה צריכה לעשות איזושהי בחירה שהיא רוצה לתמוך במודל הזה, שהיא רוצה לתמוך בדבר כזה שיקרה. אנחנו מתחילים כאילו במשהו קטן מאוד מעצמנו, אחר כך המשפחה, אחר כך החברים, ואחר כך את כל העולם. אנחנו מדברים פה היום על קהילה שנבנית מסביב לגן, אבל אנחנו לא עוצרים פה. אנחנו חשוב לנו לבנות בית ספר ביפו. כל שנה אנחנו רוצים לצמוח בעוד כיתה ועוד כיתה, ואני מקווה שיהיה צורך יום אחד לעוד בית ספר כזה, שאחד לא יספיק. אבל אנחנו מאוד, באמת מזמינים את הקהל הרחב להיות חלק מהקהילה, כי הקהילה שנבנית פה היא, זה משהו מאוד מאוד מיוחד ואפילו נדיר אפשר להגיד, ואנחנו מזמינים אתכם להיות חלק מאיתנו.